מיין פריימים, טרמינלים, פרוססים ומה שביניהם. אז כאן יש לנו מסך של טרמינל שרץ על לינוקס, ומי שמכיר קצת ההיסטוריה של לינוקס יודע שלינוקס זו מערכת שבעצם נבנתה על בסיס ארכיטקטורה של יוניקס, ויוניקס במקור זו מערכת למיין פריימים. מיין פריימים היו מחשבים גדולים מאוד שישבו באיזשהו מקום מרכזי וכולם התחברו אליהם עם מה שנקרא טרמינלים. מה זה טרמינל? טרמינל זו איזושהי יחידת קצה שאין לה יכולת עיבוד משלה, בעצם הייתה מורכבת ממקלדת ובמקור מדפסת, אחר כך מסך, כן, כזה של טקסט, מאפן כזה, אבל זה מה שזה היה. והיום בעצם יש לנו אמולטור של טרמינל, טרמינל אמיולטור, הדבר השחור הזה שאני קורא לו טרמינל, זה בעצם טרמינל אמיולטור, והוא מתחבר באותו פרוטוקול ובאותו אופן למחשב, המיין פריים, שבמקרה הזה זה המחשב הלפטופ שלי, אבל זה יכול להיות גם מחשב מרוחק, על בסיס סייג' שזה פשוט להעביר את זה על איזשהו אנקריפטד טאנל, אבל זה אותו רעיון. ובגלל שזה ההיסטוריה של זה, אז בעצם לינוקס היא מערכת מולטי-יוזר, כמו כל היוניקסים. מה זה אומר מולטי-יוזר? זה אומר שכמה יוזרים יכולים להיות לוגדין לכמה סשנים בו זמנית, ואפשר לראות את זה למשל עם נקודה W או הוא, כן, שמראה לי שיש לי עכשיו לוגין אחד שזה אני, שיושב על TTY, TTY זה בעצם טלטייפ, כן, טרמינל, ויש לי טרמינל פיזי אחד, שזה על הלפטופ שלי, אבל באופן עקרוני אפשר לפתוח כמה כאלה, שהם נקרא לזה טרמינלים וירטואליים כאלה שאפשר לעבור בהם אלט F1, 2, 3 וכאלה, כמעט לא משתמשים בזה היום, אבל זה קיים שתכירו. עכשיו, פרוססים למעשה מתחברים לדבר הזה באמצעות מה שנקרא פסודו טרמינל, זאת אומרת אם אני עכשיו הולך ל-DevTTY ואני מסתכל עליו, זה בעצם הטרמינל שמחובר לפרוסס שלי, ואני עכשיו מקליט את תקודת TTY, ואני רוצה לראות מה ה-TTY שלי באמת. אז ה-TTY שלי באמת זה DevPTS2. PTS זה בעצם פסודו טרמינל, זה בעצם האמולציה, כן, של הטרמינל, הפרוטוקול של לינוקס פשוט קורה ומצמיד לפרוססים, ובצד שני מחבר את זה לאיזשהו טרמינל אמולייטור כלשהו, ויכולים להיות להרבה כאלה, כי פרוססים שונים יכולים להיות מחוברים עם פסודו טרמינל שונים, וכו' וכו' וכו', אפשר פשוט לראות את זה בקלות, פשוט על זה שמסתכלים על DevPTS, כן, יש פה כמה כאלה שפתוחים כרגע. ובעצם הטרמינל, חוץ מזה שהוא אחראי לקלט ופלט מול יוזר, הוא גם בעצם מה שנקרא controlling terminal, הוא יכול להעביר סיגנלים. על הפרוטוקול של טרמינל יש כל מיני control characters שמעבירים כל מיני דברים כאלה, כמו בל, שזה הפינג הזה שאתם מכירים, וסיגנלים, דברים שמתורגמים לסיגנלים יותר נכון, כמו control C וכל מיני דברים כאלה. אחד הדברים הכי מעניינים במקרה שלנו בטרמינלים, זה מה שקורה שהם מתנתקים. כשטרמינל מתנתק מלוגין, תכף נדבר על מה זה לוגין, לוגין שולח סיגנל לכל הפרוססים שהם מתחתיו, שנקרא HUP, Hang Up. זה בעצם אומר שהטרמינל יתנתק, וכנראה שצריך לנקות את הפרוססים האלה ולהרוג אותם. אז ההתנהגות הדפולטית, במקרה של סיג HUP, זה בעצם שהפרוססים מתים, שזה לפעמים טוב לנו, ולפעמים קצת פחות טוב לנו, כי מה לעשות, אף אחד לא אוהב שהוא רץ לסייג' ומריץ איזה משהו מאוד מאוד ארוך, ופתאום איזושהי סיבה אינטרנט שלו קפץ, ובום. הכל מתנתק וזה לא כיף, לא כיף בכלל. אז תכף נחזור לדבר על HUP, אבל לפני זה כדי שנחזור לדבר על מה זה לוגין. אז לוגין זה בעצם איזשהו פרוסס, כן, שתפקידו די ברור מה הוא עושה, כן? הוא בעצם עושה לי לוגין לתוך שט, כן? יותר נכון לסשן חדש, ובעצם בדרך כלל הוא מחובר לאיזשהו password authentication או משהו בסגנון, במקרה של לינוקס זה מנגנון שנקרא PAM, כן, זה מנגנון מודולרי, אבל זה פחות העניין. העניין הוא שאחד הדברים של לוגין עושה, זה בעצם מריץ בש, והוא מריץ בש בצורה מאוד מסוימת, הוא מריץ אותו עם איזשהו פרמטר שאומר לבש שזה לוגין של, כן, זה בעצם אקוויוולנטי ללריץ בש מינוס L. עכשיו, מה ההבדל בין לוגין של לשל רגיל? ההבדל העיקרי בין לוגין של לשל רגיל, זה בעצם איזה קבצים הוא קורא כשהוא עולה. אז אם אנחנו נסתכל פה, בהום דירקטורי שלי, יש פה שני קבצים שמעניינים אותנו. יש קובץ אחד שנקרא פרופייל, נעשה לו קאט, רק במקרה שלי, ויש עוד אחד שנקרא בש ארסי, אם אתם מריצים בש, אני מריץ Z7, אבל פחות העניין, כן, שמכיל את הדברים האלה. אז מה ההבדל? ההבדל הוא בגדול שלוגין של
מריץ את פרופייל, ונון לוגין של מריץ את בשרסי, וזהו. ולמה זה? בגלל שבאופן עקרוני, הרעיון זה שכשאני עושה לוגין למחשב, אני מריץ את הבש הראשון שלי, ואז הוא עושה כל מיני דברים אחרים, שכל הבשים האחרים, שאני אעשה להם פורק אחר כך, לא צריכים להריץ, כן? או הפוך, או שיש לי דברים שצריכים לרוץ כל פעם שאני פותח של חדש, לאו דווקא רק כשאני עושה לוגין. זה בגדול ההבדל. חוץ מזה, אינטראקטיב ולא אינטראקטיב של, שזה לא קשור כך ללוגין, זאת אומרת, יכול להיות לנו non-interactive, non-login shell, יכול להיות לנו interactive, non-login shell, יכול להיות לנו interactive, login shell, ויכול להיות לנו גם non-interactive, login shell, זה קצת נדיר, אבל זה עדיין אפשרי, כן? הבדל העיקרי, מה זה בעצם non-interactive shell? זה אומר shell שלא מחובר לסטנדרט input, זה בגדול, זאת אומרת, אם הייתי מריץ bash, כן, בצורה הזאת, כן, או כל סקריפט כזה של bash, זה בגדול non-interactive shell. ו-non-interactive shell מתנהג קצת שונה משל רגיל, כן, אתם יכולים לקרוא על זה במניו של bash, פחות מעניין כרגע, אבל בגדול כל סקריפטים כמעט הם non-interactive shell, זאת אומרת מרגע שאתם מריצים משהו שלא מחובר לסטנדרט אינט, או כמובן איזשהו טרמינל, זה non-interactive shell. זה החלק המעניין בסיפור הזה. עכשיו בואו נחזור לדבר שנייה על HUP. אז כשאנחנו מתנתקים בעצם מטרמינל, הלוגין, פרוסס לוגין, שולח HUP לפרוסס גרופ שמחובר אליו. מה זה פרוסס גרופ? אז אם תזכרו, אמרנו שבמקור היינו מריצים דברים על מיינפריימים, היינו צריכים לעשות מה שנקרא ג'אב קונטרול, בגלל שלכל יוזר היה הרבה מאוד פרוססים שהיו רוצים על הטרמינל הזה, אנחנו רצינו לקשר עבודות, פרוססים שייכים לאותה עבודה, באיזשהו קונסטרקט, והקונסטרקט הזה נקרא process group. אז בואו לצורך העניין נשתמש PRTSTAT כדי להסתכל על הפרוסס שלי כרגע, כן, דולר דולר על הפרוסס שלי, ואנחנו רואים פה שיש לנו process ID, אבל חוץ מזה יש לנו גם group ID. group ID במקרה הזה הוא זהה לפרוסס ID, זה אומר שאני בעצם הפרוסס לידר, ויש עוד משהו נורא מעניין פה שנקרא session ID. session זה עוד קונסטרקט שנועד כדי לעשות גרופינג לעבודות, ובעצם כל מה שמחובר לאותו session שייך בעצם לאותו טרמינל, ולסשן יש טרמינל שמחובר אליו, ואז לצורך העניין כשטרמינל מתנתק מאיזושהי סיבה אפשר לדעת שצריך להרוג את כל הסשן. עכשיו, מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר כמה דברים. אחד, אפשר לעשות קיל לפרוסס גרופ, כמו שעושים קיל לפרוסס בודד, כן? אם אני עכשיו עושה לצורך העניין קיל 0, כן? מה שזה יעשה זה ישלח את הסיגנל לכל הפרוססים בפרוסס גרופ שנמצא בו כרגע. אם אני רוצה לעשות זה לפרוסס גרופ ספציפי, אני יכול פה פשוט לתת את המספר של הפרוסס גרופ, כן? עושה אותו דבר, פשוט הפרמטר הזה משנה את זה מ-PID לפרוסס גרופ, וזה בגדול ההבדל. והשיטה הזאת היא מאפשרת לי בעצם להרוג קבוצה של פרוסים שקשורים אחד לשני בסיגנל אחד, די פשוט. יש סיסטם קול שנקרא set PGID, כן? שבעצם הופך אותי להיות פרוסס גרופ חדש, פרוסס גרופ לידר חדש, וכמובן צריך לעשות את זה אחרי פורק, כי אני לא יכול לעשות אם אני כבר פרוסס גרופ לידר, כמובן. אז פחות משתמשים בזה בדרך כלל בשימוש רגיל, זה יותר קשור לדמונים וכל דברים כאלה. עכשיו, כשאני מריץ דברים בבאש, לצורך העניין, אני אריץ עכשיו איזושהי פקודה שכנראה תרוץ הרבה זמן, נגיד DD, נקרא מדב 0 לתוך דב נל, כן, זה יכול לרוץ עד סוף כל הנצח, ואני הולך להריץ את זה בבקגראונד, כן? ואם אני עכשיו עושה ג'ובס, אז בעצם אני רואה איזה ג'ובים יש לי שרצים כרגע. זה חלק מהג'וב קונטרול מקניזם שיש לבש. וכמובן אני יכול לעשות FG כדי לשלוח את זה חזרה לפורגראונד, ואני יכול גם לעשות BG כדי לשלוח את זה לבקגראונד, וכו' וכו' וכו'. כזה אני עושה עכשיו קונטרול C, כי זה סתם תוכן לי עכשיו CPU. אוקיי? אז אתם מבינים את הרעיון, ג'וב מראה לי איזה ג'ובים מרצים, איך הוא עושה את זה? נורא פשוט. פשוט מסתכל על הפרוסס גרופ, ואומר, אוקיי, יש לי עכשיו פרוסים שהם בפרוסס גרופ של השם הנוכחי, אבל אני לא עושה עליהם wait, זאת אומרת, אני לא מחכה להם. זה הכל, זה די פשוט העניין הזה, וזה חלק מהסיבה למה הקונספטים האלה בעצם קיימים. אז מה אנחנו עושים כשאנחנו מריצים ג'וב?
ואנחנו רוצים שהוא לא יפסיק כשאנחנו מתנתקים. נשלח אותו לבקראונד לא מספיק, הוא עדיין יקבל HUP סיגנל והתנתק, אז יש משהו נורא נחמד שנקרא NoHUP. NoHUP זה פשוט פרוסס, שאם אני מריץ משהו אחריו, כן, בוא נספרו לצורך העניין, הוא פשוט ימנע ממנו לקבל את הסיגנל HUP, כן, וישלח את האוטפוט שלו ל-NoHUP output. אז מה עושה NoHUP? בפועל, אנחנו רוצים עוד מה הוא עושה, אנחנו פשוט נלך ל-S-Trace, ונריץ אותו ככה, ואז אנחנו יכולים לראות בדיוק מה הוא עושה, זה מראה לי את ה-System Calls, ואנחנו נתעכב רק על הדברים החשובים. דבר ראשון שהוא עושה, הוא עושה דופ 2 ל-File Descriptor 3-0. מה זה דופ 2? זו קריאת מערכת שבעצם משכפלת את File Descriptor, במקרה הזה את File Descriptor 3-0, 0, להזכירכם, זה Standard Input, ומה זה פייל דיסקריפטור 3, אני צריך לחזור טיפה אחורה כדי לראות מה הוא פתח לפייל דיסקריפטור 3, כן? אז אני אחפש את הקריאה של open, שנמצאת בדיוק פה, ואני רואה שהוא פתח את devnull. זאת אומרת, הוא בעצם פתח את devnull ושם אותו בתור הסטנדרט אינפוט החדש, ואותו כנל אני יכול לראות פה שהוא עושה, פותח את NoHUP out, ומחבר אותו לסטנדרט אינפוט, וכמובן גם לסטנדרט error, לסטנדרט out, וכמובן מיד אחר כך גם לסטנדרט error. והדבר הבא המעניין שהוא עושה, זה את הדבר הזה, שזה בגדול לתת סיגנל הנדלר לסיג HUP, שבעצם מתעלם ממנו, ואחרי זה הוא פשוט יעשה exec, וריץ את התוכנה שרציתי להריץ. עכשיו, אני יכול פשוט לכתוב NoHUP משלי, זה יהיה קצת יותר ברור מה זה עושה, כמובן עשיתי את זה, ואז אפשר פשוט לעבור בפייתון על זה ולראות מה זה עושה. בגדול מה שזה עושה, פותח את devnull, מצמיד את devnull לסטנדרט אין, פותח NoHUP out כדי לשלוח את האוטפוט לקובץ NoHUP out, ומצמיד את זה לסטנדרט error ולסטנדרט output. למה? כי אם כמובן הטרמינל יתנתק, אז הסטנדרט אין והסטנדרט error יהיה מנתק, כן, והסטנדרט out גם כמובן, ואז אם הפוסט שלכם ינסה לכתוב לשם, הוא יקבל broken pipe, כן, sick pipe, ובדרך כלל מה שיקרה לו זה שהוא יצא בשלב הזה, וזה לא מה שאנחנו רוצים כנראה. אתם כנראה באמת רציתם להריץ משהו בבקראונד. ופה אני מתקין signal handler של ignore, פשוט לעשות ignore ל-sig hub, ומריץ הפוסט המקורי כרגיל. וזהו, זה כל מה ש-hub עושה בגדול. עכשיו, hub הוא נחמד, ואפשר להריץ ככה דברים כשאנחנו רוצים שהם ירוצו לזמן ארוך ולא להשאיר את הטרמינל מחובר עליהם, אבל זה לא מאפשר לנו להתחבר עם הסטנדרטים עוד פעם ולראות דברים שרצו אינטראקטיבית. מה כן מאפשר לנו לעשות את זה? אז יש שני תוכנות נורא נחמדות שמאפשרות את זה, אחת נקראת סקרין ואחת נקראת טרמינל, זה סוג של טימוקס, וזה בעצם סוג של טרמינל פרוקסי אם תרצו, זה בעצם מריץ הטרמינל באיזשהו פרוסס קונטיינד, ואפשר להתחבר ולעשות עליו דיטאץ' וטאץ' מתי שרוצים. אז בואו נדגים קודם כל את טימוקס, כי הוא הרבה יותר מעניין, אני אעשה את זה על איזשהו שרת, כדי להראות לכם שאפשר להתחבר ב-SSH, ולהתנתק, ועדיין לחזור בדיוק לאותו מקום. אז אני מריץ פה טימוקס, ואני מריץ פה טופ, ואני אפילו יכול לכתוב, לפתוח כמה חלונות, אתה יכול פריימים בטימוקס במקביל, תקראו לזה במניואל, בואו נעשה פה עוד איזה משהו שרץ, while true, do ls, hard slash, בואו נעשה פה גם איזה סליפ כזה, כדי לא התחלתי את המאבד יותר מדי, ודן, בום, פשוט רץ פה, ועכשיו אני אתנתק מ-SSH, בסדר? אם מי שלא מכיר, יש קונטרול קרקטר שמאפשר לי להתחבר ל-SSH, או שאני יכול פשוט לסגור את הטרמינל הזה, או במקרה הזה אני אעשה דיטאץ' לטימוקס, ובום, אתנתק מ-SSH. עכשיו, דברים למעשה ממשיכים לרוץ שם ברקע, אני יכול להתחבר עוד פעם לאותו שרת, ולעשות טימוקס A, שזה טימוקס הטאץ', ואופה, חזרתי לאותו חלון, וגם אני יכול פה לחזור לטופ שלי, שאני רץ פה ברקע והכל כיף ונחמד, וזו בעצם הדרך הנכונה להשאיר דברים רצים על מכונות מרוחקות, או אפילו על המכונה שלכם, גם הטרמינל שמחובר עליהם התנתק. אז זהו להיום, בהזדמנות אחרת אנחנו נחפור קצת יותר לאיך זה נראה מבחינת המערכת, ומה זה דמון, ואיך דמונים רצים, ואיך הם בעצם שומרים על עצמם מדברים כאלה, גם בלי טימוקס וכל הדברים האלה. תודה.